שבוע טוב לכולם, כל הצופים היקרים, השם ישמרכם ויחייכם, שיהיה שבוע טוב, מבורך ומוצלח בעזרת השם יתברך לכל עם ישראל, והקדוש ברוך הוא יקיים בנו את הפסוק, והריקותי לכם ברכה עד בלי די. הקדוש ברוך הוא ישתבח שמו לעד, הכל בידו, הכל בכוחו הגדול, ברגע אחד יכול להפוך את הכל, את כל הקערה על פיה, והכל יתברך ויסתדר על הצד הטוב ביותר. והריקותי לכם ברכה עד פלידי לכל עם ישראל בארץ, בארצנו הקדושה, והיהודים שנמצאים בארצות הברית ובאירופה ובכל המדינות בעולם, יתקיים בנו, והריקותי לכם ברכה עד בלי די, עד שיבלו שפתותיכם מלומר די. את השיעור נקדיש היום בעזרת השם ללידה קלה, לברכה מזל בת ענת, שהקדוש ברוך הוא יזכה אותה ללידה קלה ולידה מהירה כתרנגולת עם ידיים מלאות בעזרת השם, ויהיה ישועה לכל עם ישראל, כל מי שזקוק לרחמים, לישועה בזכות התורה הקדושה. ימלא משאלות ליבנו ולבכם לטובה ולברכה, אמן כן יהי רצון. כותב בעל התניא רבי זלמן מלאדין, כותב בפרק למד א' דבר נפלא ביותר. הגמרא אומרת, לעולם ירגיז אדם יצר טוב על יצר רע. אדם צריך לדעת שכשהוא חי בעולם הזה, יש כל הזמן בתוכו מלחמה בין היצר הטוב לבין היצר הרע. היצר הטוב רוצה למשוך את האדם לדברים הטובים, למצוות, למעשים הטובים, לנתינת הצדקה, למעשה החסד, רוצה למשוך אותו לתפילה, למשוך אותו ללימוד התורה הקדושה. ולעומת היצר הטוב יש את היצר הרע, הוא רוצה לפתות אותו לאכול מאכלות אסורות, לראות דברים אסורים, לשמוע דברים אסורים, לעבור עבירות. הגמרא אומרת, לעולם ירגיז אדם את היצר הטוב על היצר הרע. לא יפחד מלהידבק בטוב,